מה שלומכם חברים? ברוכים הבאים לערוץ, לעוד סרטון שהפעם אני רוצה לדבר איתכם על איזה הזדמנויות כרגע יש לנו בעקבות המצב של המלחמה. זאת אומרת, אני תמיד מדבר איתכם על זה שכרגע מי שנזיל עם כסף ויודע לתת עכשיו תשלומים של 100%, אז הוא יכול לקנות עכשיו כל מיני דירות במחיר הזדמנות. אבל מה עם ההזדמנויות? איך זה נראה? אז בסרטון הזה אני אציג לכם כמה הזדמנויות, ממש עסקאות שאפשר לקנות אותן כרגע. ואני אתן לכם כל מיני קצת הסברים, סיפורים, דברים שאתם תלמדו מלא, גם על דובאי, גם על היזמים וכולי בעקבות הסרטון הזה. אז יאללה, בואו נצלול, בואו נתחיל מהדבר הראשון. והעסקה הראשונה שאני רוצה לדבר איתכם עליה היא עסקה של היזם Object One. Object One, אני אתן ממש בכמה מילים קצרות, זה יזם שהגיע מאוקראינה, נכנס לדובאי ב-2023, הפרויקט הראשון שלו, הוא השיק אותו ביולי 2023 בשכונת ה-JVC, פרויקט בשם Rain Residence, שאגב, את זה אני עכשיו אראה לכם. אז הם היו כאילו יזמים שאף אחד לא הכיר, כמו מאות יזמים אחרים חדשים שיש פה בדובאי, כי כולם, כל מלא יזמים פה, ראו שיש פה שוק פשוט מטורף. אז כשהם השיקו את הפרויקט הראשון שלהם, אף אחד לא הכיר אותם, והם השיקו את הפרויקט עם לוחות זמנים ממש קצרים. זאת אומרת, הם התחייבו בזמנו, ביולי 23, התחייבו שהם ימסרו את הפרויקט הראשון שלהם בדצמבר 24. הפרויקט הראשון שלהם נמסר באיחור של שנה ושלושה חודשים, ונמסר במרץ 26, ממש לפני חודש. עכשיו, אני הייתי שם, ואני התרשמתי ממש לטובה. ביחס ליזם חדש, זה פשוט מהמם. עכשיו, אנחנו תמיד, כשאנחנו מדברים על יזמים, כמה זמן לוקח לבנות בניין, אז במיוחד אם זה בניין כזה, כאילו שאנחנו מדברים על בניין שהוא לא עכשיו איזה 3-4 קומות, אלא בניין של 15 קומות, זה עניין של שנתיים וחצי, שלוש, כאילו, זה לוחות זמנים שהם סטנדרטיים. אז אם אני מסתכל על זה מהמקום הזה של, אוקיי, הוא השיק אותו ביולי 23, זאת אומרת, יולי 24, יולי 25, יולי 26, מוסר במרץ 23, אז לקח לו שנתיים ותשעה חודשים כדי למסור את הפרויקט. סך הכל, לוח זמנים סטנדרטי. האם זה אומר שהוא יזם לא טוב, כי הוא התחייב לטווח זמנים קצר יותר ואיחר בשנה ושלושה חודשים? לא, זה אומר שהוא היה אופטימי מדי בפרויקט הראשון שלו, והם גם מעידים על זה. אגב, באותם זמנים היה להם חברת ביצוע, קבלן משנה. היום Object One הוא גם יזם וגם קבלן, זאת אומרת, היום הוא כבר יש לו חברת ביצוע של עצמו כדי לשלוט יותר בפרויקטים ובעמידה בזמנים. ואם אנחנו גם נראה את הפרויקט, אז בואו רגע נראה את Rain Residence, רק רגע. אז ככה היה נראה הפרויקט הראשון של Object One, Rain, בסדר? זה הבניין, מתקנים, יפה. הכל נראה יפה. עכשיו, איך הפרויקט הזה נראה נכון היום בפועל? אז בשביל זה אני נכנסתי לאיזה סרטון ביוטיוב של איזה בלוגר שהראה לנו איך נראה הפרויקט הראשון של Object One. הסרטון הזה מן הסתם זמין לכולכם, אז רגע, נקליש את זה כאן, כי הסאונד פחות מעניין אותי, אבל זה כבר צילומים. כמו שאפשר לראות, סטנדרט בנייה מאוד מאוד טוב, במיוחד טוב מאוד, נחמד מאוד. בקיצור, הסיבה שאני מראה לכם את כל זה, זה שגם יזמים חדשים, שזה בערך 70% מהשוק היום בדובאי, מבחינת קבלנים, הם צריכים לפצות הרבה יותר על זה שהם חדשים, הם צריכים להתאמץ יותר, ואגב, אם אני משווה את זה רגע למועדון דיירים של בניינים כמו אמר, דמק או עזיזי, שהם כאילו קבלנים היותר גדולים, השמות היותר גדולים פה, אני לא, הייתי בלא מעט פרויקטים של אמר ועזיזי, דמק הייתי בכמה, אבל לא בהכל. לרוב אנחנו נראה חצי בגודל, באיכות, בנראות, זאת אומרת חדר כושר בדובאי הילס לצורך דוגמה שאני הייתי בשכונה של וילות, שאנשים קנו שם כאילו נכסים ב4-5 מיליון, חדר כושר 30 מטר אולי. מה זה פשוט? מה זה, אין לך חשק בכלל להתאמן. אז היום הקבלנים החדשים הם כאילו מפצים על זה בדברים האלה, אבל תאמינו לי נראה יפה מאוד, עושה טוב מאוד את העבודה. בקיצור, בואו נתקדם הלאה. אז מה ההצעה? ההצעה זה בפרויקט בשם ורדניה 1, בשכונת דובאילנד. נראה לי כבר חפרתי לכם פה כל כך הרבה פעמים על שכונת דובאילנד, אבל רגע, רק בשביל ממש בקצרה, לעשות לכם סדר על המפה, איפה זה דובאילנד. עד היום אני מדבר עם אנשים על דובאילנד, ואנשים עדיין חושבים שזה דובאי איילנדס, אז בואו נעשה סדר.
עם זאת, כל זה דובאי, בסדר? כל זה דובאי, הביזנס ביי והדאונטאון פה, דובאי איילנד זה האיים המלאכותיים על המים שהם נמצאים פה, דובאי איילנד נמצאת פה, אנחנו במרחק של 20 דקות נסיעה מהביזנס ביי והדאונטאון, עשיתי כבר עשרות פעמים את הנסיעה הזאת, היא עדיין נמצאת במרחק סביר ויחסית גם קצר מהאזורים היותר תיירותיים, זאת השכונה, היא נמצאת פה, מבחינת היתרונות של השכונה עצמה, אז קודם כל זה הקרבה לאקדמיק סיטי, שזה שכונה של רק אקדמיות עם 27 אקדמיות, שאנחנו יכולים לצפות שאו סטודנטים או סגל המורים, מרצים או כל מיני אנשים ירצו לגור בשכונה קרובה לאיפה שהם לומדים או מלמדים. שתיים, אנחנו קרובים לסיליקון אואזי שנמצא פה, תכף אני אראה את זה גם על המפה, זו שכונה של הייטקיסטים, אז אנחנו יכולים לצפות שהייטקיסטים ירצו בניינים טובים לגור ליד איפה שהם עובדים. בנוסף, המטרו הולך לעבור פה, זאת אומרת, אם אני פותח רגע כאן עוד, זה אתר שמראה לנו איך הולכות לעבור תחנות מטרו עתידיות, אז אנחנו יכולים לראות שממש צמוד לדובאי-לנד הולכת להיות לנו כאן תחנה של מטרו, אפילו אפשר להגיד שניים, אחת פה ואחת פה. המטרו הזה צפוי להיות מוכן עד ספטמבר 2029, בלי נדר. זה הפרויקט. עכשיו אני מדבר איתכם כאן על בניין של סך הכל 208 דירות, לא בניין גדול מדי. המסירה הצפויה שלו היא הולכת להיות ברבעון ראשון של 2027. זה לא הולך להימסר בזמן, זאת אומרת הם כרגע בבנייה שלהם הגיעו לקומה שלישית. אולי אני אסע לשם, אני אפילו אצרף לכם סרטון של איפה הם כרגע. זה לא הולך להימסר בזמן הזה, אני אשלח לכם סרטון איפה הם כרגע עומדים בבנייה, אבל עד יוני או ספטמבר 27 אנחנו כן יכולים לצפות שהם יסיימו את הפרויקט. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על שנה ושלושה חודשים, משהו כזה, עד שהם יעמדו בזה, עד שהם ימסרו לכם את הפרויקט. הדירה עצמה, אנחנו מדברים על דירה של one bedroom של 802 square feet, יש לי תמונה רגע של... זאת הדירה, דירת one bedroom בקומה רביעית, פונה לכיוון החלק האחורי של הבניין פה, כאן, ככה, והדירה הולכת להיות עם נוף בדיוק בין שני הבניינים האלה. יש לי את התוכנית של הקומה, יופי. ככה הולך לשבת הבניין, אז פה אנחנו נמצאים, זה החזית, זה החלק האחורי, זאת הדירה הזאת, בסדר? היא פונה לכאן, אז היא כאילו בחלק הזה, היא הולכת להיות לה נוף כזה פתוח בין שני בניינים. רק רגע, זאת יופי, גם אגב, אם תשימו לב, היא הדירה הכי גדולה בקומה, זאת אומרת, כל שאר הדירות one bedroom זה 790, אלה 794, 786, אלה כבר 2.5 חדרים, ופה זה one bedroom של 802 square feet, אחלה גודל, אחלה נכס. והמחיר שלה זה 1,200,000, כשאם אנחנו נותנים מקדמה של 100% מראש, והכסף עדיין הולך לחשבון נאמנות, המחיר שלה זה 839,000 דירם, שזה 720,000 שקל. בסדר? עכשיו, דירה כזאת יכולה להיות מושכרת ב-80,000 דירם בשנה לפחות. אם אני אפילו נכנס עכשיו לאתר DXB, שמראה לנו על עסקאות שכירות בשכונה, אני רואה ואדי אל ספא, רק רגע, ואדי אל ספא זה ככה קוראים לשכונה במפות, לכל שכונה פה, ספא, יש שם אחר. אם אתם תכתבו ב-DXB DLRC או דובאי לנד רזידנס קומפלקס וזה, זה לא יביא אתכם לשום מקום, בגלל זה צריך להכיר. בואו נלך על השכרות, בואו נלך על דירות של one bedroom, בואו נלך על דיסקאות שנסגרו בשלושה חודשים האחרונים, בואו נלך על דירות, על חוזי שכירות חדשים ולא על מחודשים, ובואו נלך על דירות מן הסתם. יפה. אגב, רוב השכונה היום, כאילו זה בניינים ישנים, אז אנחנו ככל הנראה כבר נראים, כן, מה שחשבתי. 58,000 וכאלה, אם אני רגע ישווה את זה לבניינים שרלוונטיים אלינו, שזה ה-highest price, כי כל אלה ישנים הם לא רלוונטיים. טוב, אז יש לנו פה חוזים, אני מחפש את החוזים של 12 חודשים, יש פה אנשים שמשלמים 80, 85,000, 75,000, אגב, בליס הומס. בואו נחפש בליס הומס. יופי. אוקיי, נראה בניין בסדר.
לא אגיד שהוא מאוד ישן, אבל אם על זה אנשים מוכנים לשלם היום כמה? 85,000 דירם לשנה על דירה של 777 סקוור פיט, לצפות 80,000, 85 זה לגמרי תרחיש שהוא מאוד מאוד ריאלי, זה לא מאוד מאוד אופטימי וזה גם לא מאוד מאוד פסימי. בקיצור, זה המספרים נכון היום בשכונה, בבניינים האלה. מה עוד חשוב לנו לדעת? זהו, פרויקט טוב, יזם טוב, מיקום טוב, מחיר טוב, זה מה שהכי חשוב. כי דירה כזאת יש, אם אני אראה לכם רגע עסקאות שנסגרו בוואדי אל ספא, בואו נלך פעם על סיילס, ובואו נלך על גם 3 חודשים אחרונים, בסדר. אז אלה כבר, בואו נלך על sold by one bedroom של 800 סקוור פיט, קנה אותה במרץ, בשישי למרץ, וואלה, 6 ימים מאז שהתחילה המלחמה והיא נמכרה ב1,200,000. ויש פה אנשים שעשו עליה כבר ריסל, הם קנו אותם, לא מאמין. וואלה, יש פה איזה משהו מוזר. זה פאקינג נמכר ב-458. מה? אני לא מאמין. what the fuck? נראה לי הוא קנה אותה אז באיזה 100% גם. דאון פיימנט נתן. וזה גם, הנה, הוא באותו בניין. מה זה הבניין הזה? בוא'נה, אנשים קנו פה דירות בגרושים. 468 מכרו ב1,100,000. מה זה הדבר הזה? what the fuck? וזה בניין של דוגסטה? אני לא מאמין. אני לא מאמין. זה בניין של דוגסטה. חברים, אני מת. אני לא מאמין. המספרים מבחינת עליות ערך בשכונה, אם אנחנו מסתכלים על כמה נכון להיום יזמים חדשים מוכרים שם דירות one bedroom, אז יזמים כמו אמתיאז זה מספרים של 1.3, 1,100,000, 1,150,000, 1,400,000, 1,200,000, משמעותית מעל 840,000. יזמים כמו סמנה, אני יודע שגם היה להם כמה פרויקטים, סמנה, לא רגע, זה פרויקט בזה, ב-DLRC, בולוורדייטס. אז גם סמנה מוכר בוואדי אל ספא 1,150,000, 1,200,000, 1,200,000, 1,180,000, זה המספרים. יש פה דירה אחת בודדת של 999. אולי זה מישהו שנתן להם 100% מראש. אז בכל מקרה, וואט אתם קונים ב-840,000, אתם משמעותית מתחת למחיר שוק, ואז לא משנה מה, אם קניתם ב-840 אתם יכולים לעשות בין 8 ל-10% תשואה במינימום, אם אתם קונים ב-840,000 אתם יכולים, אתם תמכרו את הדירה הזאת משמעותית מעל המחיר, כאילו תעשו את העליית ערך יותר גבוהה, מספר, מחיר מאוד מאוד אטרקטיבי, מי שרוצה לשמוע עוד פרטים, לא יודע אם היה חסר לכם משהו, תפנו אליי בפרטים. בואו נדבר על העסקה הבאה. העסקה הבאה נמצאת כבר בדובאי איילנדס. מי שזוכר, האיים האלה שנמצאים בחלק היותר צפוני של דובאי, נכסים שהם תמיד על המים, עולים יותר בערך שלהם עם הזמן, להשקיע שם, זה השקעה הרבה יותר חכמה, מבחינת מה הולך להיות לנו בדובאי איילנדס, ממש בקצרה, אז בשביל זה נפתח לכם רגע את הברושור, רגע, כן, אז ככה, הפרויקט נמצא פה, קוראים לו House of Well, Well זה יזם אוקראיני, בכללי אגב שתדעו, כל מה שעכשיו אני מראה לכם, הקבלנים לא רוצים שאני אראה, זה נוגד את האינטרסים שלהם, אבל הם יהיו חזקים. המיקום של הפרויקט נמצא דווקא טוב, אנחנו נהיה במרחק של ממש כמה דקות הליכה מהקניון שיהיה בשכונה, כל זה הולך להיות כמו מין שוק כזה, עם מרינות ומסחר, הולכת להיות לנו כאן גם, אגב המרינה הזאת היא כבר כאילו פעילה עם ספינות ויאכטות וכאלה, והולכת להיות פה גם אזור של מסחר, אז אנחנו במרחק של בערך, הייתי אומר, 10 דקות הליכה עד המרינה. וים, אז אנחנו יכולים ללכת מפה, אנחנו בים, 7 דקות הליכה, 6 דקות הליכה בערך, בוא נגיד 10, למקרה חירום. מיקום דווקא נחמד מאוד, פה זה הגשר שממנו אנחנו הולכים להיכנס לשכונה, הגשר שכרגע בבנייה, אז סך הכל, כאילו אם אנחנו כרגע ניסע לדובאי, אז זה יהיה מהכביש הזה, ואז אנחנו ניכנס ככה ונעשה פה את הכניסה לפה, אבל בפועל עם הזמן יהיה פה גשר שאנחנו נוכל להגיע גם לבניין הרבה הרבה יותר מהר.
אם אני אראה לכם רגע את זה על המפה, אז זה ככה, כאילו, היום אנחנו נוסעים פה בכביש הזה, כל החלק הזה, ורק אז נכנסים לשכונה. כרגע הם בונים את הגשר הזה, ואז זה פשוט כל הנסיעה הזאת תתקצר, וככה אנחנו נגיע גם לפרויקט שנמצא פה, טיק טק. יופי. למרות שגם היום להגיע מהדאונטאון או מהביזנס ביי, המשרד שלי נמצא בביזנס ביי, אז אני נסעתי כבר כמה פעמים לדובאי, זה לקח לי 25 דקות נסיעה. אז זה יתקצר לאזור ה-15-20 דקות, שזה מצוין. Next, things next, איפה הייתי? כן, ברושור. מבחינת הבניין זה בניין בוטיקי, אנחנו מדברים פה על 77 דירות סך הכל. היזם הזה גם, הוא יזם אוקראיני חדש, אני לא יודע מה מושך אותי באוקראינים, גם אובייקט 1 הם אוקראינים. בניין של 2 קומות חנייה, יש פה כל מיני נכסים שיותר מיוחדים של וילות וכאלה, ושאר הדירות זה דירות 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom וכולי. הבניין סך הכל 8 קומות מגורים, פלוס 2 קומות חנייה, סך הכל 10 קומות. יש לי הצעה פה מאוד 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 טובה למי שמחפש לקנות דירת 1 bedroom ולתת להם 100% מקדמה. אגב, ככה נראית הדירה, רק שהיא תהיה מראה, כאילו, הפוך, אבל זה לא משנה, זה אותו דבר. הדירה היא 732 סקור פיט, הדירה הזאת ספציפית שאני מדבר איתכם עליה היא בקומה 7, קומה אחת לפני האחרונה, וזה דירה שנמכרת בדרך כלל ב1,970,000, זה פחות או יותר המחיר. מי שנותן 100% תשלום מראש, מקבל את הדירה הזאת עם 30% הנחה, זה יוצא 1,380,000, עם כל ה-DLT והכל זה יוצא 1,440,000. מחיר הכי זול שיש בשכונה, הכי זול שיש. כאילו דירה כזאת יכולה להיות מושכרת באזור ה-120,000 דירם בשנה לפחות. יש לנו פה אופציה לעשות לפחות 7 או 8% תשואה. במספרים כאלה שהם יותר גבוהים, לעשות 7-8% זה מאוד מאוד נדיר, כי בדרך כלל בדירות של 2 מיליון אנחנו עושים תשואות של 5 או 6%. וגם, אבל זה מוצר שיהיה פצצה בין אם זה להשכרה ובין אם זה פשוט לעשות איזשהו פליפ ולמכור את זה בהמשך ב... ברווח וכולי. מה עוד? זהו, זה מה שצריכים לדעת. אם יש עוד שאלות, תפנו אליי בפרטי. ויש עוד פרויקט דווקא מעניין, שעכשיו יש ב-JBC, זה גם לאנשים עם תקציב טיפה יותר נגיש. זה יזם חדש, הפעם הוא לא אוקראיני, הפעם זה מערב הסעודית. הפרויקט עצמו ב-JBC, מי שלא מכיר את ה-JBC, תתביישו לכם אם אתם כבר, אם בשלב הזה אתם עוד לא מכירים את ה-JBC. טוב, אז זאת השכונה של ה-JBC, נמצאת בערך במרחק של 15-20 דקות נסיעה מכל מיקום מרכזי בשכונה. הפרויקט עצמו נמצא כאן, נור רזידנס, פלוט פינתי, בחלק הזה. היתרון כאן זה שזה יזם שהוא משפחת אל-תמימי בערב הסעודית. הם בנו שכונות של וילות בערב הסעודית, ונכון להיום הבעלים של החברה הוא איש עסקים מאוד מאוד גדול פה באיחוד האמירויות. הוא מחזיק ב-41 או 42%, על תפסו אותי על המילה, בחברת אנוק. אנוק זה חברת הדלק פה שיש בדובאי. אין להם, לא חסר להם כסף, אבל הם כן רוצים להיכנס לשוק הזה של שוק הנדל"ן פה בדובאי, והפרויקט שהם קראו לו נורה, נורה זה על שם הבת של אותו שייך. והבניין הוא יהיה בניין של 12 קומות, שהדירות מגורים של ה-one bed, כאילו סטודיו, one bedroom to bedroom, זה יהיה כאילו מקומה ראשונה עד קומה 10. קומה 11 ו-12 זה דירות מיוחדות של דופלקסים וטריפלקסים של 2 bedroom, 3 bedroom, שהוא נתן לבת שלו איזה 2 דירות שם. עכשיו, בגלל שהבת שלו הולכת לגור שם, חשוב לו מן הסתם שאחד, זה הולך להיות בסטנדרט בנייה מאוד מאוד גבוה, 2, שהם הולכים לעמוד בזמנים, ו3, שלא יהיה שם פדיחות או דברים כאלה. זאת אומרת, נכנסתי אליהם למשרד, יש להם במשרד מסך ענק, שבתוך המסך הזה אפשר לראות מצלמה, שמראה בזמן אמת את האתר בנייה, איך הם בונים פה, והם עובדים בצורה מאוד מאוד אקטיבית על הבנייה של הפרויקט. הפרויקט הזה צפוי להימסר ברבעון שני של 27, שזה יוני 27, שזה אומר שנה וחודשיים סך הכל. זאת אומרת, עוד שנה וחודשיים אפשר להיפגש כבר עם הדירה. הפרויקט נראה ככה, ככה הוא נראה. עכשיו, הם בנו שם, הלובי הוא יהיה כאילו לובי כפול, וגם 4 קומות של החנייה. בקיצור, קומה ראשונה אנחנו כבר נהיה בגובה של קומה 7 בערך, לטענתם.
עכשיו, החלק הכי מעניין כאן זה התנאי תשלום. תנאי תשלום של 50-50. 50% עד המפתח בתשלומים, זאת אומרת 20% מקדמה, ואז כאילו יש כזה תשלומים של 1%, ואז תשלומים טיפה יותר גדולים. אבל היתרון זה שה50% האחרונים נפרסים לכם לתשלומים לעוד 3 שנים אחרי המפתח. זאת אומרת, במילים פשוטות, אם אנחנו הולכים על סטודיו, שהמחירים פה זה אזור ה-740,000 דירם לדירת סטודיו, בואו נעשה רגע את זה. קונים דירת סטודיו ב-740,000 דירם, אתם מביאים 54% עד המפתח בתשלומים, זה 399,000 דירם, זאת אומרת 335,000 שקל, עם ה-DLD והכל. ואז יש לכם פריסה של אחרי מפתח, שהיא דווקא פריסה מאוד מאוד מעניינת. אנחנו מביאים במקדמה, עם מקדמה של 10%, עוד 10% בעוד חודש, תשלומים של 1%, ואז יש לנו כאן 5%, 3%, ועוד 10% במסירה. בקיצור, עד המפתח הבאנו את ה-400,000 דירם, ואז זה עובד בתשלומים של 0.5% כל חודש, תשלום שביעי 10%, 0.5% כל חודש, אחרי שנה עוד 10%, 0.5% בחודש, אחרי שנה 10%, 0.5% בחודש, תשלום אחרון 4%. זהו, ככה סיימנו את זה. עסקה מאוד מאוד ממונפת, דירה כזאת, אנחנו נוכל להשכיר אותה ב-50,000 דירם בשנה. מה עוד? זה אומר שכאילו הבאנו 400,000 דירם, ואנחנו כבר הזכרנו בשנה הראשונה 50, בשלוש שנים שאנחנו נגיד נזכיר כל שנה ב-50,000 דירם, 150,000 הדייר שילם לנו, דירה של 740,000 יצא לנו 590,000 דירם. אתם מבינים את הקטע? אז זה עכשיו עסקה גם מעניינת, אפשר להגיד בעקבות התקופה, לא בעקבות התקופה, כנראה בעקבות התקופה, כי אחרת אתם לא יודעים את לוח תשלומים הזה. זהו, אם יש לכם עוד שאלות, דברים שמעניין אתכם לדעת, שלחו לי הודעה. עם ישראל חי, בשורות טובות וחג שמח.